סתם זה ממש מיון דיומה. הוא אומר דבר נפלא על יין. הוא אומר שכל המאכלים באדם מזינים את הגוף, כן? גם נותנים כוח לרוח, למחשבה. אבל אומר, איזה מאכל מקשר בין גוף לשכל? מקשר ממש. כל המאכלים יש בהם חלק גופני וחלק רוחני. אז הוא אומר, אבל יין, את מה הוא מזין? מה העיקר הדבר שיין מזין? יין מזין את כוח הדמיון. שכל אחד הדברים שעובדים אצלו חזק זה כוח הדמיון. זאת אומרת, יין, הוא אומר, זה סוג מאכל שהוא לא רק מזין את הגוף ומזין את השכל, את הרגש, את הנפש, אלא הוא גם מחבר בין מחשבה לגוף. זאת אומרת, שהוא נותן לך לדמיין דברים שדמיון זה הדבר האמצעי בין מחשבה לבין רגש. ומאז לכן יש את העניין שמשתה יין, כי בפורים יש לנו עניין גדול של להידבק, של דיבוק חברים, של להיות אחד של כל עם ישראל, ויין יש לו את הכוח שאפילו אצל הבן אדם הוא מאחד את הגוף עם הנפש, את השכל עם הרגש. לכן הוא אומר, החזל אמרו לנו כאילו כשאתה משתמש במשתה יין ודיבוק חברים, תשתמש על ידי דבר שבמהותו הוא מדבק, במהותו הוא מקשר. זה עבור שהוא אומר על...